נזמין גבירותיי ורבותיי את הפרשן הצבאי יוסי יהושע, בבקשה. ערב טוב, ערב טוב. יהושע. יוסי יהושע. טוב שבאת. מעניינים. מודאגים. מה קרה? לא יודע, איראן, מה איראן, כן מגיבים, לא מגיבים. מה זה מודאגים? באנו לקבל תשובות. תגיד לנו מה הולך להיות. איך מגיבים? מה הולך להיות? מחרג'יים, מפרג'נים. מנקנקים אותם, מקמקמים אותם. אתה חושב שזה עיתונאי שיודע מה הולך להיות? לא, מה אתה משער שיהיה? אני מעריך שכן תהיה תקיפה. אני לא יודע באיזה אופן נבחרו, כמה אמריקאים ילחצו, אבל אחרי הצהרה של הרצי הלוי בנבטים, אני לא רואה אפשרות. שאמר, אנחנו נגיד. אם הוא לא היה מתחיים עם זה, הוא לא היה, זה לא פוליטיקאי. הרמטכ"ל, כמובן, אמר גם ראש הממשלה, ואמר גם... זה לא יגיד באיזה ספרייה עירונית, או איזה חוג לבלט, או משהו כזה. זה צריך להיות או סמל שלטון, או מתקן... מתקני הגרעין! יוסי, מתקני הגרעין. לא יקרה. לא יקרה? לא יקרה לבד, אני לא מאמין שאני עושה את זה לבד. אתה בקשר עם ה... אתה יכול לעשות עכשיו שיחה, לדבר רגע עם הרשמה. תראה לנו מה יש לך בטלפון, שיחות אחרונות. תראה לנו את ההודעה האחרונה שקיבלת. אבל אני אגלה לכם משהו. תראו, להיות כתב צבאי זה מאוד מאוד מורכב, בטח במלחמה, אבל גם בשגרה. אתה לא יכול להפעיל מקורות כמו כתב פוליטי. לא יכולים לצלצל אליך לטלפון, מחט, מגד. אז אחד, אתה מחזיק טוקמן, אתה מחליף לו את המספר. כן, הצבא יודע איך זה עובד, כי פותחים לקצינים את הטלפון פעם בחודש, עוברים על כל הרשימות. באמת? ברור, עוברים על הרשימות. בודקים לטלפונים שלנו. ברור. ואומרו, רגע, תגיד, מה המספר שלך, יוסי יהושע? תסביר למה דיברת איתו. אסור להם לדבר איתך? אסור להם לדבר, הם גם עוברים פוליגרף. אז לכן העבודה של כתב צבאי היא סוג של הפעלת סוכנים. זאת אומרת, אתה צריך... סוכנים בתוך הצבא. לא, הכוונה, זה מאוד דומה. לא, ברור. אחד מראשי אמן אמר לי שזה מאוד דומה להפעלת סוכנים. זאת אומרת, בסוף בסוף אנחנו בודקים להם את הטלפונים. אוקיי? אוסרים עליהם לדבר, מענישים אותם, בעיתון מלא. איך זה קורה? עכשיו, אתה צריך לגרום להם להאמין בך. מה גורם להם? הרי אתה לא מפרסם את השמות. למה מחט או אוגדונר או... המטכ"ל מתקשר ליוסי יהושע. כל אחד מהמניע שלו. ושתיים, אתה רץ איתם, אתה צריך לרוץ מרתון, אתה לא יכול להיות מחר כתב צבאי. אבל מה האינטרס שלהם? חברי? לפעמים זה חברי, לפעמים זה להעביר מסר. תראו, בניגוד למה שנדמה בצבא, בהשוואה למשטרה, אתה פחות רואה את התככים, פחות רואה את הסכינאות, או יש מיני... גם אחרי השבעה באוקטובר שיש מגדלים ואנשים רוצים לבדוק לעצמם. כן, כן, כן. תראה, אחרי לבנון השנייה, היינו באירוע אחר, הייתה סכינאות, ואני זוכר את האירועים האלה... חכה, אנחנו באמצע מלחמה, תיגמר המלחמה, תקום ועדת חקירה, והסכינאות תחגוג. לא, אבל זה מאוד מגיע שהוא אומר שכרגע אין... אין את זה, ואני אגיד לך שבמלחמת לבנון השנייה, אני זוכר אירועים שבהם אני נמצא, או מסקר את המלחמה, ומפקדים יוצאים אחד נגד השני. בזמן המלחמה. ברור, גל הירש ואחרים יצאו נגד גל הירש, אני פעם ראיינתי את מפקד אגוז. גל הירש יצא נגד עצמו. מפקד אגוז באותם ימים, העניק לי רעיון שבו יוצא נגד מפקד אוגדה שהכניס את היחידה למרון הרס באור יום. אתה מבין, ויצא חזיתית נגדו, אני מזכיר לך מחט שבע יוצא נגד גל הירש. עכשיו זה לא קורה, ומאוד קולגיאליים באופן יחסי. יכול להיות שבוועדות חקירה, כי עורכי הדין יגידו להם, תעשה ככה, תעשה אחרת. הם קולגיאלים, כי הם כולם פישלו ביחד. יש להם איזה מכנה משותף שקושר אותם אחד לשני. לא כולם, ולא נכון להגיד שכולם פישלו. לא כולם פישלו. חלקם. לא, זה לא חלקם לא קיבלו את הטלפון שהיו צריכים לקבל. חלקם, כן, ולא היו בלופ ולא הותקנו, אז זה קצת יותר מורכב ובהפעלה. אז ברור, אתה צריך לעבוד גם עם טוקמן שהתקשרו אליו, וגם את הטלפונים של הילדים. מתקשרים לילדים שלך? תגיד לאבא. הטלפונים של הילדים של אבי מתקשרים. ואתה מכיר את הרינגטונים של הילדים גם. תגיד, תביא לי את אבא. זה מטורף. תגיד, דיברת על להיות כתב צבאי במלחמה. קודם כל, מה השוני במלחמה הזאת? וגם תגיד לי איך זה, אתה פוגש את הציבור, אתה עושה, יש לך הרצאה, הייתה לך איזו הרצאה עם שם מאוד... כן. מאוד פרובוקטיבי. עד המלחמה קראו לה, האם ננצח במלחמה הבאה? שבה הצגתי את כל ה... וואלה, שאלה טובה. כן, והיא רצה ועבדה יפה והכל, אבל היו אנשים שלא אהבו לשמוע, למשל, את בעיות הכשירות והכוננות והקטנת הצבא, ועד כמה אנחנו לא מוכנים למלחמה בעיקר. אז איך קוראים להרצאה היום? עכשיו אני משנה אותה, היום שיניתי אותה. אמרתי לכם, קוראים להרצאה, אמרתי לכם. כן, לשעת מלחמה, זה השם נכון לעכשיו, להרצאה שהייתה היום. אבל אולי נחליף את הבטא לי עוד הרצאה שקראו לה, אם צהל צבא העם,
כי הצבא שינה את פניו. כן. זה קרו פה אירועים דרמטיים. אבל מעניין אותי אם הקהל שינה את פניו, הקהל עכשיו מקשיב אחרת. הקהל מגיב אחרת. מגיב אחרת לארץ. כן, אם הוא היה אטום בערב המלחמה, אז היום הוא רוצה לשמוע וללמוד, והוא מבין שזה לא סתם חרדות. פעם התחיקו, אני... אז אנחנו הולכים לנצח? תראה, אני חושב שבתוך עזה, אם אני מנקה את השבעה בחודש, בסדר שהיה כישלון מטורף, אבל אם אני מסתכל מהרגע הזה ועד עכשיו, אני חושב שהתוצאות הן מצוינות. אנחנו בניצחון, בדרך לניצחון. כל צבא בעולם. אנחנו פסע מניצחון? תראה, זו בעיה להגדיר ניצחון בלי להחזיר את החטופים, ואני חושב שהייתה כאן תקלה, והצבעתי עליה בזמן אמת, שהיה צריך לטפל ברפיח. אני חשבתי ברפיח בהתחלה, אבל נגיד לא מההתחלה, אתה יודע מה שאני, לא מההתחלה. תוך כדי. סיימת את עזה? לא עכשיו, לפני, כבר כשעוד לא היה לחץ בינלאומי, סיימת את עזה לפני 3-4 חודשים, במקום לקחת את האוגדות, אתה צריך להמשיך לשירות לתוך אפיר. תטיל אותם, אוקיי, בוא נקדם למה שמעניין באמת. מאוד מורכב ומאוד קשה, ובוא נודה על האמת, לבקר קצינים. נכון. וגם תוך כדי לחימה, ואני אומר לכם שבמלחמה הזו, אני כן... תגיד את זה לערוצים אחרים, לא לערוץ הזה. עזוב, אני משית על עצמי ברמה אישית, דברים שאני יודע שהייתי בשגרה או בימים של סבבי לחימה בעזה, הייתי מבקר בעצימות, אני מוריד קליקים אחורה ולא מפורסם, וכמובן... אתה אחד מהמבקרים, אנחנו יודעים גם של הצבא, יצא לך שם כזה, אבל אנחנו רוצים... אתה גם מבקר ב... לא, לא, רגע, רגע, יש... לא, על ההופעות. לא, אני רוצה משהו יותר חשוב. מה שכל החדר הלבשה מדבר, וכל התקשורת... אני מסתכל על מה הוא מדבר. יוסי יהושע, בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, בזוגיות זוהרת... תדבר על זה, אל תסכים. עם חילו. עם המגישה והדוגמנית, ירדן, הראל, מה זה לא מתייחס? יש לנו תמונה, וזה מעניין את כולם, ותספר לנו... לא, זה מחילות. איך כתב צבאי... כן. אל תסכים. איך כתב צבאי רציני... כן. זה כמו כדורגל. זה כמו כדורגל. לא רצינית, לא הבנתי. איך מראיין רציני, שואל שאלות כאלה. זה מה שאנשים מעניין אותם. אנשים היו שיכולים להגיד. אנחנו צבא, ואנחנו... איך היא? מעולה. זה נכון. הכי טובה שיש. אנחנו מכירים, נכון. הכי טובה שיש, הכי טובה שיש, ומקסימה. אז היא מרגיעה, אתה מרגיע אותה, היא מרגיעה אותך. טוב, שאני מרגיע שלה. טוב, אנחנו יודעים מי ישיר בחתונה שלך. כן. חיים משה כמובן. אין דיון. אתה מעריץ גדול. נכון. ואתה עושה את כל ההופעות שלו. תראה איזה קאמבק מדהים הוא עשה. מדהים, לא מדהים תמיד. הקאמבק שלו, שימו לב, בשנתיים שלוש האחרונות, אתה לא יכול להשיג כרטיס לזאפה. לא, לא, הוא מדהים. הוא עשה עבודה מדהימה. ובצדק. חיים משה הוא השלומו ארצי, סליחה, של ה... אני מסכים איתך. של המזרחים, בסדר, תוך העניין, אבל לא רק. אני מסכים איתו, הוא סבב כבר 40 שנה. לא, רק איזה רפרטואר, כן. אבל, רגע. אגב, דייט ראשון עם ירדן, לאיפה היה? אצל חיים משה, ברור. הכנו לך חידון קצר כדי לראות את הידע שלך בשירי חיים משה. אנחנו מתחילים את המשפט מתוך שיר. לא הכנתם, נו, באנו לדבר. לא הכנו, הכנו. שים לב, עכשיו זה בא ולטובה, ליום הבא אני נשבע. מה ההמשך? בהרגשות, בכוונות. בכוונות אני נשבע. לא, תכף נראה, בוא נראה. אני פשוט מכיר את ההמשך. תהמשך, חוז, בוא נעבור, נעבור, נו. קולי נדם, ספינה שפה בלב הים. בכוונות אני נשבע. זה בחתונה שלך, אני מאחל לך. אוקיי, עוד שיר. באו הצלילים ומשכוני אחריהם. משכוני אחריהם, מחושף הלכתי אל הליל עמהם. בוא נראה אם זה צדקת פה, מחושף הלכתי, תעבירו, מחושף הלכתי אל הליל עם האם. עוד אחד, זה הולך ונהיה יותר קשה, אני אומר לך. איך הגעתי לתחרות חיים משה? מה אתה רוצה? אם פגעתי בך בלי כוונה, יצרי מלכת. זו הייתה ודאי הבנה שמסתבכת. יאללה, אז אני חושב שהוא צודק, זו הייתה ודאי הבנה שמסתבכת. יפה. עוד אחד, עכשיו זה קשה יותר. זאת האחרון. תשים רע. לינדה, לינדה, יא לינדה. לילי ישראל אנדה, נו. בוא נראה. אבל שים גם דודו זכאי, נו. לילי ישראל אנדה, יפה. שים דודו זכאי גם. אנחנו... שים האיש מן הבקעה, שים, תתקיר. באירוע הבא, חידון דודו זכאי. נו, קדימה. יוסי יהושע. תודה שבאת. אתה רק כתב הצבאי, תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה. בהצלחה ונרקוד בחתונה. אמן, אמן, אמן. תודה.